לי היה סיפור, היינו נוסעים לסבתא הדתייה שלי, זכרונה לברכה, ושם היינו מעמידים פנים שאנחנו דתיים. אני זוכרת שבן דוד שלי שאל אותי איזה להקה אני אוהבת, ואהבתי את מוניקה סקס, ואמרתי לו, מוניקה. מוניקה יחסי מין. אמרת מוניקה? הוא אומר לי, מוניקה, מוניקה? אמרתי לו, מוניקה. מוניקה מה? אמרתי לו, מוניקה, ואמרתי לו, אלוהים, תגאל אותי, שיכה בי ברק ואני אמות, אני לא אוכל... ואז הוא אמר, מוניקה סקס, ואני כזה, הולך ליפול עלינו הבית, אנחנו נמות ע אותנו עם הדבר הזה. נכון. זו הייתה להקה פופולרית וכולנו היינו צריכים לבוא להגיד להורים שלנו מה קורה זיבן מה קורה אמא אני אוהב להקת זיבן להקת זיבן להקת זיבן להקת להקת זיבן להקת